טוב, גבלס התאבד כבר ב-1945, אבל את האלמנטים התעמולתיים שלו עדיין אנחנו חיים ונושמים בתעמולה השקרית הערבית. אז היום נתמקד בשקר על מסגד אל-אקסה. לא על הוויכוח האם מסגד אל-אקסה מהקוראן נמצא או לא נמצא בירושלים, אלא משהו אחר. משהו שככה עובר מעלינו בנושא הזה, ואפילו חברי הכנסת שלנו לא ממש מודעים לעניין. בואו ונבחין בשקר ותזכרו, אם תחזור על שקר מספיק פעמים, הוא יהפוך לאמת. מסגד אל-אקסה הוא מקום תפילה למוסלמים. אני לא שואל על היום. והשטח שלו הוא 144 דונם מרובעים, והם כולם מקודשים. אבל אני לא... דונם, דוקטור טיבי. אין דבר כזה דונמים מרובעים, אבל לא חשוב. תמשיכו. עומדים ומתפללים בתוך הרחבה שהיא מקום קדוש. 144 דונם זה חלק ממסגד אל-אקצה, זה מקום קדוש. רק עוד פעם אחת, שהנקודה תהיה ברורה. כל המתחם, 144 דונם מרובע, זה מקום מקודש, זה בחת על מסג'ד אל-אקצה. אוקיי. כמה פעמים צריך לומר את זה? כמה פעמים צריך לומר את זה? עד שזה יהפוך לאמת. טוב, אז בואו נעשה קצת סדר בדברים. זהו מתחם הר הבית שנבנה על ידי המלך הורדוס במאה הראשונה לספירה. כאן נמצאת הקוס, אל-קאס, מקום שמיועד לטהרת המתפללים המוסלמים. מצד שמאל אתם יכולים לראות את אל-בוראק, הכותל המערבי שמוכר וידוע לכולם. כאן נמצא שער הרחמים שממנו אמור להגיע המשיח. בערבית המקום נקרא באב אל-רחמה, אזור שעלה לכותרות לאחרונה. במרכז המתחם כיפת הסלע, או כמו שאומרים בערבית, קובת הסחרה, שהיא איננה מסגד. מסגד אל-אקסה הוא המסגד הדרומי, ופירושו המסגד הקיצון, וממנו על פי האמונה הסונית עלה מוחמד לשמיים. אבל זה לא מפריע לאנשי התעמולה לכנות את כל המתחם כמסגד אל-אקסה. וזו מסיבה אחת פשוטה, להדיר את רגליהם של היהודים ושאר הכופרים במתחם הר הבית, להזכיר מקומם של שני בתי המקדש היהודים. והתעמולה נמשכת. אנחנו נقول هذا المسجد الاقصى وهناك المسجد الاقصى وهناك المسجد الاقصى من السور الى الابواب الى الحائط الغربي الى الحائط الجنوبي كل هذا اسم المسجد الاقصى. كل المתחם מפה ועד שם, משם ועד פה, הכל זה שלנו, הכל אל-אקסה. והם ימשיכו לשקר עד שכולנו נאמין. אז מה עם במפות ירדניות מלפני 1967? אפשר לראות בבירור את השם מסגד אל-אקסה, מסגד אל-אקסה, מסג'ד אל-אקסה, שהוא למעשה המסגד הדרומי, ולא כל המתחם. ואחרי שהאמנו לזה, נוכל להאמין גם לזה. למקום קוראים מסגד אל-אקסה ולא שם אחר. מסגד אל-אקסה, מסג'ד אל-אקסה, זה השם. אני לא מכיר בשום שם אחר. והם יוכלו להתנהג ככה. אין לך מקום פה! אין לך! גם לך אין מקום פה! גם לך אין מקום פה! גם לך, זה שלנו! זה שלנו, זה הבית שלי! אז בתור התחלה, תתחילו לומר את האמת. אבל תסמכו על התעמולנים הערביים, שברגע שיפנו אליהם שאלות קשות, שהן די פשוטות למעשה, הם יתחמקו. למה לירושלים קוראים בית אל-מקדס? עזוב, הפירוש הזה שלכם לא מקובל עליי. אז מה זה, זה מרכז קניות בערבית? אולי אני לא, הערבית שלי לא חזקה. עד כאן מבט למזרח התיכון, אני הייתי איתמר צור, נסיים עוד תמונות של מסג'ד אל-אקצה. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.